יש צוות, שלם כסף. אני רוצה לעבור, היה איזה רצח כסף לחזר. אני חושב מה, רק תוציא את כולם. מה, זה לא עבודה שלהם. זה עירייה, זה לא כסף. עכשיו שהעצים זה בגלל. לא, אתה לא מבין, המים. מים על העץ, אי אפשר לעשות את הדבר הזה. המים נגעו בעולם. זה גם סכם את זה כמו שהוא עושה. איך קוראים היום? אללה, תודה. לא תגיד מה שאני קורא לזה.